אהלן חברים, אני מקווה ששלומכם טוב ושכולכם נמצאים בבית ומרגישים טוב. היום אנחנו הולכים לדבר על כלי הרמוניה, כמו שהבטחתי לכם. כלי הרמוניה נמצא פה בתפריט של צבעים, שלישי באמצע. וזה בעצם כלי חדש שהוסף בגרסה חמישית. והוא אמור לעזור לנו לבחור צבעים בצורה מאוד נוחה, לפי תורת הצבע. אז אתם רואים שפה יש את המילה הזאת, אנלוגוס, וזה בעצם תפריט, אם לוחצים עליה, זה בעצם תפריט של כל מיני התאמות צבעים לפי תורת הצבע. אז בואו נראה איזה קטגוריות יש פה. אז קודם כל יש לנו קומפלימנטרי, שזה בעצם צבעים משלימים, הם תמיד יהיו, אם אנחנו מזיזים, הם תמיד יהיו אחד נגד השני. יש לנו פה split complementary, שזה בעצם צבעים משלימים, אבל בקצה אחד הם מפוצלים, הם נמצאים קרובים מאוד אחד לשני. בעצם אנחנו יכולים נגיד לשים אותם בצבעים הכחולים, ואז הצבע המנוגד יהיה כתום. קטגוריה הבאה זה אנלוגוס, אנחנו כבר ראינו את זה. זה צבעים שאפשר לשים אותם באותה משפחה, לדוגמה אדומים וכתומים, או סגולים וורודים וכך וכן הלאה. אנחנו תכף נדבר על זה. טריידיק בעצם יוצר משולש, אפשר לבחור צבעים שהם יכולים להדגיש אחד את השני באיור שלנו. וטטראדיק, שזה בעצם יוצר ריבוע. כל פעם שאנחנו מזיזים, אנחנו יוצרים שתי קבוצות, שני צבעים מנוגדים, משלימים בעצם, ושני צבעים משלימים בכיוון הזה. זה גם יכול לעזור לנו באיור, אם אנחנו רוצים ליצור, אם אנחנו רוצים ליצור סוג של ניגודיות באיור שלנו. אז בואו נראה מה אני עשיתי פה. אני בחרתי את הצבע הזה בשביל לצייר פה את הקוקטייל הזה. אני אראה לכם את השכבות, זה השכבה של הקוקטייל, ואני בעצם רציתי להכניס לשם שלושה צבעים שהם ידגישו אחד את השני, אבל שהם יהיו מאותה משפחה. אז מה שעשיתי, בחרתי את הצבע התכלת הזה, שהוא מאוד קרוב לטורקיז, ובחרתי את הקטגוריה של אנלוגוס. ואז בעצם פרוקריט עזרה לי לבחור צבעים שהם יהיו מתאימים לצבע הזה, ואני שמרתי אותם. איך אנחנו שומרים צבעים? אני אראה לכם. אתם רואים שהעיגול הגדול הזה מסמל בעצם את הצבע הראשי שלי, צבע שבחרתי בתור צבע ראשי. כשאני לוחצת עליו, הוא מופיע פה, ואני יכולה ללחוץ פה על הפלטה, והוא נשמר. וכן הלאה, אני יכולה ללחוץ על הצבע הזה והוא ישמר, אני יכולה ללחוץ על הצבע הזה והוא ישמר. וכך בעצם שמרתי את הצבעים האלה שאני רוצה להשתמש. ואז הלכתי, פתחתי לכל צבע כזה שכבה נפרדת. בואו אנחנו נראה איך בעצם עבדתי. אני סוגרת את כל השכבות, חוץ מהשכבות שאני רוצה להראות לכם. אז בעצם קודם כל ציירתי סקייץ', ואחרי זה ציירתי את השכבה הזאת של צבע טורקיז, התכלת. הוספתי שכבה מעל, שהיא בעצם קליפינג מאסק, מעל השכבה הזאת, שהיא בעצם קליפינג מאסק לשכבה של הטורקיז, ומעל שכבה ירקרקה, עוד פעם, של קליפינג מאסק שמקושר לשכבה התכלת. אז אחרי שסיימתי לצייר את הקוקטייל עצמו, רציתי לבחור לי פה צבע שיהיה חם, שיהיה בעצם קרוב לאדום או אדום, ובעצם ידגיש את הצבעים האלה, כן? אז בעצם רציתי לבחור צבע מנוגד לצבע התכלת. מה שעשיתי, הלכתי לקומפלימנטרי, בחרתי את הצבע הזה, והוא בחר לי את הצבע המנוגד, בעצם צבע אדום, ועוד פעם שמרתי אותו, ואז צבעתי את השכבה הזאת. אוקיי? שלב הבא, רציתי למצוא צבעים שאני אוכל לצבוע פה. אמרתי שאני רוצה צבעים שיהיו גם קרובים אחד לשני, אני רוצה בעצם להכניס פה צבעים שיש בהם צהוב. אז בחרתי צבע צהוב, והלכתי לקטגוריות ובחרתי עוד פעם קבוצה של אנלוגוס. ואז פוקרט בחר לי את הצבעים שמתאימים, הכתום והירוק, שמרתי אותם, ואז בעצם
הלכתי ובניתי את השכבות האלה. Okay, ציירתי שכבה עם צהוב, הוספתי כתמים כתומים, ואת החלק הזה עשיתי עם הצבע ירוק. זה בעצם נותן לי פה באיור שתי קבוצות של צבעים שהם לא קשורים אחד לשני, כן, הקבוצה הזאת והקבוצה הזאת, וצבע אדום הוא בעצם סוג של מדגיש את הקבוצה של הכחולים והירוקים. אז זה כלי מאוד נוח, אתם יכולים כמובן להזיז פה את הסליידר הזה כדי לקבל קהות, צבעים יותר קהים או צבעים הכי עוצמתיים. זהו, זה כלי מאוד פשוט, ורק שתדעו שכל הקטגוריות נמצאות פה קצת, לפעמים זה יכול להיות מבלבל למצוא אותם, אבל אם אתם לוחצים על המילה הזאת, כל הקטגוריות של תורת הצבע מופיעות פה. זהו, זה כל ההדרכה שקשורה לכלי הרמוניה, אני מקווה שההסבר שלי היה מובן. אם יש לכם עוד שאלות, אני אשמח לענות ולעשות לכם עוד הדרכות כאלה בווידאו, במיוחד בתקופה כזאת שיש לנו הרבה זמן פנוי בבית. אז תשלחו לי שאלות ואני אצלם כל יום הדרכות. ביי ביי.